מדרגות לייקים. חלק ראשון. טוב, הלק הזה מבחינתי הוא 8 מ-10, לא אהבתי כל כך את השילוב של הצבעים. כן, גם אני לא. טוב, 8 לק שני. אוקיי, לק שני, גם נראה לי 8.5 מ-10. פשוט לא אהבתי את החלק, אתם רואים שיש פה כזה כתום. כן, רואים. פחות אהבתי את זה. גם אני. לק שלישי. זהו במשחק של סבתא. לק רביעי, אני לא הכי אהבתי, הייתי נותנת לו ציון 7 מ-10. אני עשיתי אותו. 7 מ-10. 7 מ-10. אוקיי, לק שישי נראה לי זה, או חמישי, אני לא זוכרת. מה? פחות, כאילו, הוא סבבה, הוא פשוט, הייתי נותנת לו גם, נראה לי 8 מ-10 או 9. סבבה, חמוד כזה, 9 מ-10, היה טיפה הורס. אני הייתי 10 מתוך 10. אז עד כאן היום הסרטון שלנו, ניפגש בחלק 2.